Yeah. Paras and Vaishlach. Omar Pinchas. Magus, Omar Pinchas, Ravini, Ravini. See the book of Shabbat, the book of Shabbat. Shahoy Messiah. Shneem Vayir Yankim, Lloyd, the Sif Yankim, book of Rokha. אז בוכן התוך פחד, לא שעריני, לא שבחיר עלי, לא שתרתיר עלי. אוסי בזאי, בחיר אפשרפיז, אמר למג בזאי ירה, אז במחיר דעת הוא דרך בכתיג הגדור איפה ירה. אפשר למות ששואל, למה אין לך כדור? אבל אנחנו צריכים לדעת, בשבילנו, איזה סוג פחד אנחנו צריכים. אנחנו את הפחד שהיה להם. אז למה התורה מגדיר פחד? איפה התורה מגדיר פחד? התורה מגדיר פחד אצל מוישה ואצל ינקי. אז למה, מה זה הפחד המיוחד שהיה להם? יותר שזה צריך ללמד אותנו פחד, אבל מבין שתהיה משפחד. ינקי, שתהיה פיצק, שתהיה יחד. אבל בבלוס ופן ירו שתהיה נועד. מדש בני אפרקיש וסעל פרק, יש נגד הפוך סתו יצא לגרל. שרי חיים חיים שבטיחו, שבטיחו לשבוך ובעצמו, לא יחיים משבטיחו כל השפעים. לא ישבאינו לשום וכם אפתו, נסיעו לשני גם אחת. זוג דה מדש, חבוס ובי גרעין הפחד. ובי גרעין הפחד, ובשפת, המשבקים הם, כל אחד יש לך שאיפה להגיע לאיזשהו מקום. שתי אנשים מוצאים בפרס, ולא תפתיר להם את הטופ שבטופ שיכול להיות. עכשיו, יש שם מה לפחד. אתה הולך להגיע לטופ. בסופו שאתה מפחד, אתה לא מפחד. מי שיש לו קראת הכל, הוא מפחד יותר. זה מילה בוס מאמן שעוד. אתה מאמן, אמן בוס. עוד עסק מחוסמה ונחוסמה בתאגת למאה פקודה, תאמן, זה לא פיש. זה אבטוף. אדם קם בבוקר, השיר מפחד יותר מהשאר. אין לו דאגות, רק אתה חשתיק לחשתיק כאן הערים, אתה מאף כאלה, וזה ימצא באיזשהו משנים שלי, ירם שלי, מה אתה עושים את הפיס. השאין כאן הגביר, רק פודח את העיניים כאן, עלה לו 20,000 שקל כל יום. ווס מהם עדיין, עזוב ממה פחד. ווס הפחד, שאיפה אתה כציג את זה? ומתאים שטיס, אם אתה תזוג לגרסת סוי נפן המן, שזה מן זיך עליים. וכאן משתדל, אותי ואתי זיך עליים, מן שפלת על הרבה, כאי פרופס. אתה חלוי, דגנץ את זה. ווס הפוס פחד. אבל דרך, מה לא יש השם, שעושה איזה שם יגר מאחת, כדי להבין, אבוי דמי. זה עד עכשיו הדברנו. מה פחדו? שיהיה חטא. החטא יגרום שאני אעשה את הכסף. אז מה הוא מפחד? מהחטא או מהכסף? חתיר או איזה, מה הוא מפחד? הוא מפחד שאורי גמי לחבוש את העיניים. מה איזה, מה ינק מפחד? מפחד מהחטא או מפחד מהאייסר? אז אם לא היה לו את הברוך הזה של השמטיח את החולה של טיילק, עוד נשגעת אז היה פחד חבוז, אבל הבטרת אוטומטי של פחד של אייסר. או ביצע, זה חושן דפתוכה, אתה הולך מוי לדי אפתוכה, גאית פייפן. אז הוא מילא, פחד של אייסר, נסך שטרק, ונחל באפתוכה, ונכון, גבף, ואיזה מהם מצטעס, פלגזנדו פריחותים, זה לא שומעים את זה, הפעם, כשאני הייתי קם בבוקר, הדולר נפל להם 10%, עוד 10%, אין לו אין צרידת, ינקים לזה פלגנדו, ינקים מסמדה, מסר על הרבוך השם, אני היום לא הפסדתי בבחות, כי לא היה לו שום דבר, מה יש להפסיד? מי שאין לו כלום, אין לו מה להפסיד, אז מי שיש לו כזה הפתוח, אז יש לו להפסיד. אז עד עכשיו למדנו מה זה הפחד, בעצם הפחד זה זה מהברוכה, הפחד זה זה מהאייסר, הפחד זה מהפתוחה שיש לו, שלא יפסיד אותי.
Kind, de pirus, de pinch, okay. Adam שאין לו ברוכה, לא מפחד שישכח את הריבונו של עולם, כמו אדם שיש לו ברוכה. הפחד זה לא הפחד מאיסוף, זה לא הפחד מאולי מלך הבוסים, הפחד זה מחטא. מה פה שחטא? נתק. נתק זה חטא. בואו שבאיזון מישהו מדוב את חוץ, זה אין אלה טויין. יש בן הבשור, אגן צור, יואו, בניש דו סגמין לחטא. לחטא תגמין ולגזות בכונני, השם מנסני. הוא שכח שקודש ברוך צריך להחזיק אותו. זאת אומרת, ככל שאדם הצליח שקודש ברוך נמצא איתו, הוא מפחד יותר להפסיד את הריבון שלם, מאדם שהדלוך אין לו כזה הבטוח, מהריבון שמשמעתי אותו. אבל בכל שהצדק עובר והולך חלק, מפחד יותר מאשר הבן אדם שאין לו את הפתוח הזה. וספר יגידו שזום, the pachad, the greatest pachad of the world, is the pachad with the צדק אמס הוט, אז הוא נשפגס נכנת בשפר. פרוס, שמענו השבוע, בחסמין שהוא נכנס, ובושה, בושה, פייטו, בוזיכט, בוזיכט ידעו, אז נצא גם ככה, אוי בחוכם, די נשיא יזיך דו. זה בו שאמר, לא נכון. יחזיך דו הגנץ צעד, זה שתיים עד הסכונה. יחזיך את הגנץ צעד, צעד לא יפה עד הסכונה. בו שאומר, שנינו קמים בבוקר עם סכנה. הקטה, מחר צריך לקום בבוקר, לך לחיידה, לחושב מילדים וכל. והעובד השם קם בבוקר שהוא ישכח את האירועים שלו. ההבדל הוא, הוא מירד שלג מחר בישנון ותשמע שכל החדורים סגורים שואים בסטפות גם מפנים פחד מבסוט, יצקה מגן שפצים מפרוח קצת בזמטור פעמים לקרישים שאין כדי צדיק אמס ונזית לפי עד מתשנרנג לגלט לבנק אז אין אלו שנשתו הייתה אש ונצציתם אז חוכגסנו בשפר, אז ממילא, את זה פחד זן הנוגרסה, ואת הגרסת הפחודם לבלט, ואת האנדר הפחודם לבלט, עד שזה מסתדר הבעיה. אצל הצדיק הוא מפחד הפוך, כשמסתדר זה עוד יותר מפחד. זה אין פחד יותר גדול מהפחד שהצדיק אמס יש לו. אנחנו לא כל כך להתגשר. תראה. יש לך מישהו שאתה... מפחד שתפסיד אותו, חוץ ממנו? למה אתה מפחד שתפסיד אותי? זאת אומרת, מי שלא מכיר אותי, לא מפחד להפסיד אותי, כמו שאחד שמכיר אותי. אז אתה תאר לך צדיק חי מהרבן שלו, לא? אז אלה שעותר פחד מנשכוח את הרבן שלו, למה שמי שלא חי את הרבן שלו. למה? כי הרבן שלו זה כל ה... צדיק במינוס יחי, כל הנשימה של זה הרבן שלו. מה שאין כאן, כולנו חיים, הפרנסה הקדוש ברוך הוא נותן לו, החיידה והדבסייה, כל הקדוש ברוך הוא. אבל אם הקדוש ברוך הוא יכול לסדר שזה יהיה בלי כל החרדות האלה, עדיף. מה שאין כאן מי שחי את הרבן שלו עם ישירות, בלי פחד, אסתר סוף הזה. פחד הוא מה? הפחד הוא מאיבוד הקשר או מאיבוד הפרנסה, איבוד... שמענו, בהתחלה עמד זה שאמר איבוד הפרנסה, איבוד האנשים, איבוד הזה. והפירוץ לא, לא זה מפחיד אותם. עדיין מפחיד איבוד הקשר, שכחו את הרבועים שלהם, ברגע שקדוש ברוך נותן להם הבטחה. נורך אימוך, ישמתיך בכל השתי לך. אני ספרתי את הסיפור שבו שאמר, דיברתי עם הרבועים שלו אליו, צריך $2 מיליון. שאלו אותו, מה הרבועים שלו אמר? אתה צודק, מגיע לך. אתה לא עושה בשבילך, אתה עושה בשביל אחרים, וכך לך. הרבועים שלו אומר לי, מה אתה הולך לעשות עם זה? אתה עושים את זה בבנק. ומה אתה עושה אחר כך? יבוא קבלן, תכתוב לו צ'ק. תבוא הפועל, תכתוב לצ'ק. על הבנק אתה סומך, ולא אתה לא סומך. תשאיר זה אצלי, מתי שאתה צריך. תרגש את הקבלן, אני אתן לך, תרגש לפועל, נתן לך. מהרבו שהחלטתי שזו הצעה נכונה.
שעת הזה עשרה בו נשלנו, וכל פעם שנצריך משהו, נבקש שבו נשלנו. אבל למה? כי אם אני אתן לי 2 מיליון עכשיו, אני אשים את זה בבנק, עד שלא יגמר את הבנק, עד שאני לא יגיע למינוס 2 מיליון, כן מפגש לי. זאת אומרת, מה הצדיק מפחד? לא שלא יהיה לו 2 מיליון, מפחד שלא יהיה את הבנים שלו. אם זה עדיף לו לחיות את הפחד של הבנים שלו, לא משה לחיות את הפחד של 2 מיליון. זה דבר טוב שמפחדים? פחד מביא לך קשר, זאת אומרת, כשאתה לא רוצה להפסיד אותי, למה יש רבה בחיידר, שיר את זה מה שאתה לומד, אז יש כאלה שאתה מתחצף עליהם, זה ממשתיק לך ככה וזה, יש רבה שאתה לא רוצה לעשות את זה, לא שאתה לא יכול לעשות, אתה יכול לעשות את המשתיק לך, למה? אתה לא רוצה להפסיד את זה, וזה השני, בסדר שם, שיתרגז היום שיצא החוצה, בואו נהיה מנוחה ממנו איזה שבוע. זאת אומרת, הפחד מראה כמה שאתה מרוצה מזה. אותו דבר, צדיק חי, כזה המצב, שהוא לא יכול לשום, כל אנשים מתאר, איך מגיעים לזה, זה לא מדבר פה, כן? אבל כל שאדם חי יותר, שכל מה שיש לו, זה הקודש ברוך היא, זה מלא יש לו יותר את הפחד. אז פה, היות שכל מה שמחיה אותם זה הקדוש ברוך הוא. ופה פתאום הקדוש ברוך הוא אומר לך, שמעתי איך הוא קרא שתאי לך, וזה מכשול בשבילהם. למה? כי אני עלול לשכוח שהבון שם נמצא לי, ואולי שמה עשית לי עכשיו? זאת אומרת, אני צריך למנף את הפחד יותר ברגע שקיבלתי כזה ברוכים. מדם שאין לו כזה פחד. סטטיסטיקה מראה, כל אלה שיש להם מלא כסף, גאי קיק בסדה טוס, דה קינדה, דה שטיבה, דה שטיבה. כן. נראה אף סיועית. כל אלה, שצרה לי בבני עניים שהם תויצה טוילת. למה הם צריכים להגיע כל הזמן לבן שלהם? מסתדר? אז מה זה ההבטחה הזאת? זה בעצם היה, הוא ניסה אותו בעצם? ההבטחה זה סוג של ניסיון? זה משומע, ההבטחה זה סוג למנף אותו. סוג של ניסיון בעצם, בוא נראה אם תמשיך. וזה הפחד שלו היה. אם זה טוב שם. עוד מעט הוא אומר... הקטע הוא שזה נכון. זה גם נכון. זה הכל שכך. עכשיו, הפחד מתגלה לא בצורה של פחד השם. הפחד מתגלה על ידי אויג מלך הבוסנו. הפחד מתגלה דרך אייסר. מה צדיק? הפחד מתגלה דרך אייסר. הפחד מתגלה דרך אויג מלך הבוסנו. והוא מתרגם את זה מיד בפחד השם, כי לא, אויג מלך הבוסנו זה לא המטרה. אויג מלך הבוסנו זה לא מציאות. אייסר זה לא מציאות. מי זה המציאות הרבונים שלהם? כולל רק סידר. עכשיו, מה זה הפחד? הקדוש ברוך הוא יבטיח לך שאני גם אחר, הפוך. הקדוש ברוך הוא נתן לי את הפחד הזה, שאני לא אשכח אותו ממילא, בלי פחד, אני לא, אני, בלי פחד, אני עלול לשכוח אותו, רק הפחד יביא אותי שאני לא אשכח אותו. תביא את הסיפור אחד הבחורים פה, לא יודע מי, המשגיח, נפל עליו. אמר לו, הרב אמר שאתה לא מציאות, אתה תפסיד. אז הוא נמצא פה כל הזמן, כל פעם שרק שומע צינטוק, איזה שיינדו. למה? צינטוק, אם יש כל יום לא חשמנה מותיש. כנראה שדו אמיני, איך הוא דו? לא, פרוס, ודיד, אי לב דם פחד, שתפסידו איזשהו גדנק. אוקיי, אלה שמקשיבים עכשיו, זה גם מפרדים שיפסידו איזה גדנק. אז עוד פעם, המדיש סתם לומד שמה זה הפחד, הפחד זה צ'וצ'צ'צ'צ'ה, שעוד מלך הבוסן, לקינדה, גלט, מה שכולנו מפחדים, יהיה בחינה,
אני לא אלה לישיבה, פשוט אנחנו נגיד משדח. ואנחנו נזור את המתמיים. והם, הצדיקים, לא מפחדים מזה. זה רק סיבה להביא להם לפחד השם. כי בלי הפחד שיפסיד, הוא לא עלול להפסיד את הפחד השם. זה חייב כל הזמן לממף אותו מפחודם, לא בשביל שיחיה עם חרדות, כמו שיחיה עם הקדוש ברוך הוא, עם הקשר. וכף, כל שיש הבטחה יותר, אני חייב להביא לך פחדים יותר. וכל שיש פחדים יותר, סימן שיש לך הבטחה יותר. מה זה אומר פחד השם? לא, אתה מסכים. מה זה אומר פחד השם? מה זה אומר פחד השם? יש מה שלמדו אותך בחיידה, זה אני לא צריך להגיד לך. הפיוץ אומר, פחד השם זה נקרא פחד שאני אשכח שהריבונו של עולם נותן לי את זה. זה נקרא פחד השם. יראת שמיים לומד אספסמס, הפיוץ, זאת אומרת, רק בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, זה נקרא לראות שהקדוש ברוך הוא נותן לך את זה. לראות שרק בידי שמיים, זה אוטומטי, יש לך הכל, אז אם ככה, אז מה, כולם שומעים, מה זה ירשמיים? הוא נשמע, גם למה נותן ירשמיים? לא, הוא גם נותן ירשמיים, אבל אתה עלול להגיד, בסדר, לא יראה אתה, לראות שהקדוש ברוך הוא נמצא, לא את הירשמיים שלמדו אותך. זה התפקיד, זה נשאר לך. זה נשאר לך, כל הבחירה נשאר לך שאין לך בחירה של הכל ממנו. אני צריך לפחד שאני אשכח את זה, אבל אני צריך לפחד שהוא לא ייתן לי את העזרה. אני צריך לפחד שהוא אשכח את זה, או שאני צריך לפחד שהוא לא ייתן לי את העזרה. לא, זה השאלה, דוסה דה דקס מדזה. בהתחלה, המדש אומר שהפחד שלו היה שיפול בידי עשר. הפחד של מויש רבני היה שיפול בידי אורג מלך הבוסן. כשבא הפירוס, הדרך הווידה, הפחד הזה זה לא פחד מציאות, זה רק פחד של סיבה שלא ישכח את הריבונו של עולם. כשבורך לא מחפש טעם להפחיד אותך, כשבורך עוזר לך שלא תשכח אותו. והדרך היחידי שאתה מוכן להודות על תקנסניש, זה די הפחד של הדחה עם קובד וכסף. אבל גם בתוך הפחד הזה יש שתי חלקים. יש את החלק שאני מפחד שריבונו של עולם חייב לעזור לי, ויש את החלק שריבונו של עולם אני יכול לשכוח אותך. אבל עוד פעם. הקדוש ברוך הוא הבטיח למויש רבני הכל, הבטיח לים כבינש מתיך ולא יעזוב פה, הכל אחד וחלק. הכל אחד וחלק. להם יש את הפחד הכי גדול. למה? בצד אחד הם מסודרים, אז כבר לא צריכים לפחד משום דבר. עד החום יהיה להם אוי מלך הבוסל, הכל יהיה בסדר. לא צריך לדאוג לו אייסו, פרפוק, שואלים למה עושה את כל הפעולות האלה, למה עושה את הפחד הזה. רק אייס יאן קוויני, באמת, אם בכל איך הברוך השמתי בכל השתה אלך, הוא לא יצא לעשות שום דבר, אז נכנס מול אייסו מטעתי לנו, כך מכיר את כאן מכנתם לך מול אייסו מטעתי. אבל אז צריך למיין טילם. אז יאן קוויני מינף את הפחד. זה כל החידה של הדרך, למנף את הפחד, למנף את הסכנה. חיתוס נגד סומת? נכון בנגד סומת. מה חיתוס נגד סומת? אתה כבר נקי, כבר כמה שנתיים? נקי, אז מה אתה צריך עכשיו את הפחד? לא, הפוך. אני יודע שזה נקי, זה עלול להשכיח אותי מהריבונו של עולם. אז ממילא אני צריך עכשיו לפחד יותר למנף את הפחד שהיה לי כדי שאני אוכל לפחד את הפחד מהשלמות כדי לחיות עם הריבונו של עולם. כדרך היחידי שאני מוכן ללכת לריבונו של עולם זה רק אם אני לא בטוח עם עצמו. דרך אדם בטוח עם עצמו, הוא לא מפחד מהריבונו של עולם. אבל אנחנו אין לנו את ההבטחה שיעקב אבינו. יש לך אישה? יש לך אישה? אני תעזור אותך יום אחד? זה שלא. שוב, זה הבעיה שלך. אלא מה? אחרי שלא שומע את השיר. יש לך כל, יש לך עבודה, יש לך חברים, יש לך כל מסודר. נסכון בכאן, אני חושב על הסימן.
זה אמור להיות הפחד של שיקח לי, לא. זה דברים שפתאום אתה רואה שאין לך, אתה צריך ללמוד אפילו מה שיש לך, זה גם ריבוש שקרה זה טוי לעץ על בלימו. בלימו זה נקרא בלימה. אני צריך לך עבודה, ללמוד אפילו מה שיש לך, אני נותן לך את זה, כדי למנף אותך לפחד ממני, לא לפחד שתפסיד את זה. הרוש זה עוד יניב מסייבו דשיין ורענה נמי, נחמא ודצדיקים. אבל אין להם את הפחד, אין להם את הזה, הקשר שבו יש נותן להם את זה. הצדיק כל הזמן ממנף את הפחד, לא בשביל שיפסיד את זה. כשבו הוא רוצה לקחת, יכול לקחת ממנו, השם הוא זה שם לוקח. אבל הוא לוקח את הפחד לעוד שלב, לשמוע לפחד מהבן שלו. זאת אומרת, אפילו שיש לי ביטחון שהבן שלו לא יעזב אותי, אבל אם כזה אני צריך לפחד שאני לא יעזור אותו, שאני לא אשכח ממנו. ויותר, ככל שיש ביטחון שלא יעזוב אותי, אני צריך לפחד יותר שאני יעזוב אותו. איך אני יודע במה שאין לי, שמה שיש לי זה שקוש בו? איך זה עובד? כשאדם, בגלל שאני אומר, אדם יש לו 9 ילדים. 9 מופכים, ואחד כן, לבתים. אתה מצריך, כן? מה קורה לבתים? את החום. אבל זה, שוחקים אותו, שוחקים אותו פה, לשם, לביתה, ראינו שיתו כל מיר, אמריקה, ביקרוס, פשוטי. לא יודע מה לעשות איתו. למה? מי השם בזה שיש כזה טראומה בבית? עשרי, עשרי, לא בבית, עשרי, עשרי, עשרי. זה, 9 במדיר, אדם, מלאנט. איך נשמע על השאר יש איזה שיר גדול במיר, ויש קריסה שם, שיש לו 9 ילדים אחד, אחרי השני, ויש הכל מהם, ויש הכבירים, חלום שיכול להיות. יש לאחד את אוגטון, זאת אומרת. את אוגטון נמתת מגן את המיליטר, הולך לצבא. והילד, האבא באמצע סיבסטרדה, שהיה את רואים עושים את מעין אברום הלבי, ואיש יניס. מי עושה לך הבעיות? עשרי או התשע? עשרי, תראו את הבעיות. אני אומר, בושה, איזה בעיות הוא עושה, לא? ואיך עד הכנען תעודות שמר שכל מטרושה חבירס, מטרושה שיבס, אז יהיה בן במוצלח. בא עשרי הזה, אני כבר לא יכול לענות. עוד הכנחי, עוד הכנח נישת. אפילו זה הפוך. אה? אפילו זה הפוך, בתשע דברים אני לא מוסך באחד המכן. לפעמים בתשע דברים אני לא מצליח, בעשירי אני כן מצליח. עכשיו זה יותר קשה להביא משרתי. זה תלוי בנפש, כמה תלוות את זה. זה משפיע בחבר. שלא היה לו אישה, שאתה חולה, לא היה לו פרנסה, לא היה לו בית. גונית, אבל עבוד יש השם, אין כלור. פרפקטד יין כלום עושה רצח, או סזיין הרוך נסה וינגש מי, זה צי גוגל. אז מי עושה את הבעיה? לומדים שהסיר הזה עושה את הבעיה. הקשר הביא לו הילד הזה. בסוכסטויר הביא לו את הקשר. זה רושם. החידוש של רושם הוא הפוך. הילד הזה לימד אותך שהתשע אחר זה גם לא שלך. בלי הסיר הזה לא היית בחיים יודע שהתשע אחר זה... לא רק זה. כמובן. ברוך השם, בסיעת הנשמע, בסביב שמשבוס, רק שם. למה זה רק מס שפתיים? זאת אומרת, בלי הוא אתה גם לא היית מתפלל אף פעם. זה רק... זה כאן עברו מלא בזה, אפשר אתה נקיד כזה אישי ודעות מלכות לכל כולם. אבל ברגע העשירי הזה, הוא קורא לזה, הוא מכניס רחמים הביתה. אתה לוקח אותו בתור דין, בתור עונש, כללה, הנהרה, והוא שומעת בדיוק הפוך. אותו תאהב הכי חזק. מישהו אמר לו בשם רב, יושב, צריך לבדוק את זה, אני שומע שירים. ששאלו בן אדם, היה לו 10 ילדים, 9 מוצלחים ואחד לא. זה סגייט לי, שזה בא לשאול את אבו יושב. רצינו לשלוח את הבן, זה, שלום, סבן, צ'אדס. מה, אבו של לשלוח? תעשי, תחזיק בבית, תשלח את 9. לא מסוגל לשלוח.
זאת אומרת, הצלי הזה הכניס אותי לריבון שלם הביתה. בלי הצלי הזה לא היה לי בכלל לריבון שלם. זאת אומרת, איפה אדם מוכן להכניס את הריבון שלו? אין פיס כלי פס יחידה של מחת. לא סתרן, הכלינה מחת, הכלינה הכלינה. ציפט. שפני כלינה זה אחוס הציפ, וכי אנשים שמסתובבים פה יש להם פה משהו. יש שטב, לא? הדבר הזה למד אותו שכל מה שיש לו זה גם לא שלו. זה מה שבקשים, לשטף מים רבים, אלה לא יגיע, לא צריך להביא לך כזה שטף פה מספיק. הכלינה כעת. אני אומר, רק שמישהו ידע מה מי אני. גמרנו. אתה לא יכול לקרוא במילה. זה מילה, אבל לא לשכוח את זה כל הזמן. אנחנו מטפים את זה כך, מפחתם את זה, לא נשטרח, הפוך. צדיקים אלו, כל הזמן היו צריכים למנף נקודות של שלילה בשביל. זאת אומרת, עכשיו יש לי כזה אייסוף, אני יכול להגיד חייף דחום, חודך זה, יבנה כתב מתחוכם, יבנה בן טוירית, בבסטי, בסוף פייגן, וקחת את הפעה. את העשר הזה, ולמנף את זה לקשר בו עוד יותר. נכון, אני לא יכול לעשות לשום דבר. אבל אני אלך פייף מזה שאני אסתובב ככה. אז פי טבע אני צריך לחיות שיש לי מה לפחד, ומאלה זה מביא לקשר בו עוד יותר. אז השתמשתי עם הפחד של העשר, זה פחד בו. וזה העשר 400 איש, זה המידס? זה העשר הזה, זה הכל. לא, זה לא יכול לבוא בצורה אחרת, זה חייב להיות גם... זה מה שאומר, יוס נביא שם, משתחרר שבע פעמים, מה זה שבע פעמים? זה שבע מידס, של האייסוד יש לו את השליטה, ברגע שאתה נכנע שזה לא הפחד מהאייסוד, זה פחד מהשם, זה מסרת את המידה, גילית משהו מחיה את המידה, וזה מילה המידה אוטומטי מתמסמס ונאבד. אבא מייסי שאילו נעלמו אחר כך, למה? כי ברגע שהוא השתחרר, הוא הוציא להם את החיוס משם, כל זה, כל שייך להתבוננות שלך. ברגע שאתה מתבונן, שמחר הבנק מצלצל, אתה לא יודע מה לעשות עם זה. ואתה מתבונן, זה לא הבנק, זה הבנק שלהם, אתה הוצאת את החיוס של הפחד הזה וחזר לבנק שלהם, זה אוטומטי, המפחיד אין לו כוח יותר, וזה מסתדר עם לך. מי מסתדר? זה חייב מסתדר? זה לא מסתדר, זה מאוד יותר פחד. רגוע. לא רציתי שישמע את זה. לא? לא. למה? לא צריך לעזור לך את זה. מה זה לא? נגיד לך, מחר, הגי זיד, בואים שלהם. אתה יודע מלמד, זה לא דווקא, אבל זה כל אורך הדרך. הכל היה רצוף, מפרים, אין כזה דבר בלי פתאום. ובוא שומר, מה זה ביקש ינקב לישה בשלווה? הוא החליט, בוא נעשה כבר לא סדלו בו. הוא סדלו בו, מולו סדרס השם, כמעין פרפונם, מזיין, כעין בעין ירי. כשזה נבוא לשואל, הם לא יסתכלו את כל המעברים האלו, זה שואלים, אין לי כזה. לישה בשלווה. ובורך אמרנו, משיח את קימן זה אמר, אתה לא יכול לעשות את זה, חייבים עוד פעם, זה דוד המלך. אולי הנה השם מנסינו, בוא, גמרנו כבר, בוא, תביא את הגילה. זה מה שאומרנו, נהלתי כבר, זה יבוא מתי שאני אחרי. כל זמן שאני לא החלטתי, צריכים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כל חצרים בשביל יסי. ובורך מבין עצור לזה, עצור להם, למה? זה הדרך היחידי, איך קוראים לזה, אספסמס, גלות, זה לשון לגלות. אני צריך לגלות אותי בעוד מקומות, עוד מקומות, עוד מקומות שהדור גילו אותם לא רבשים בריחוי ולא ינקביני ששלחו אותם על המקומות האלו ש... איך אומר, מוטה ציינבית היה בישליים, הקהלים החוסים שאמר לנכד שלו לחצי שנה לפני שנפטר, גאי גאו בפריים כאילו 20 שקל שאני חייב לו, נכד 20 שקל לא בטח מחל לך לא יודע, מחל, לא מחל אני לעולם הזה לחזור בחזרה של 20 שקל, אני לא רוצה. אני לא יודע אם אני אוכל לעבור את הניסיונות שבחורים אוהבים היום. מה בוחר בזה בסדר?
למה קוראים לי? אין ישם יגרם החרץ האחידש והפירוץ לא שיגרם החרץ שאני אפסיד את הכסף שאני אפסיד את עוד מלך הרוש בדיוק, כפוך, החרץ עצמו זה המקור של הפחד את הפחד של עוד מלך הרוש זה עוזר לי לפחד מהחטא שאני אשכח את הריבון שלהם החטא זה לשכוח מהריבון שלהם קושבורך אוי זה לאי אומר הריבון שמה זה מה זה הקושבורך אוי זה לאי יצא שהוא למרכב ובכל יום קושבורך אוי זה לאי אמרת לספור היה נכנס מישהו לשבור של שאל תעשה את צריך פנוס הוא שם שאל את שתי בו השם הוא שפחר הוא שפחר הסבור שאומר פלא לי הריבון שמה אתם לא עוזר הריבון שלו עוזר לכם, הוא עושה את הכל זאת דבוס פשט הקדוש ברוך הוא אוי זה לאי ויצהור הקדוש ברוך הוא עוזר לך שעושה את הכל תחליט, אתה בבינות כיצהור הדוימה לזבוב זה אין לנו אפילו כוח של זבוב אין לנו הקדוש ברוך הוא עוזר שעושה את הכל הוא פשט הקדוש ברוך הוא אוי זה לאי איך הקדוש ברוך הוא יעזור לך אתה צריך לראות שהקדוש ברוך הוא נמצא בלי שאתה תראה כשבורך נמצא, זה לא יכול לעזור לך. איך אתה מסכים להכניס את הריבונים שלו אלו? רק עדי כאב. אז אוי זה, כל כאב שכשבורך נותן לך, הוא עזר לך שיוכל לעזור לך. הוא עזר לך שיוכל לעשות לך את הכל. זה הכאב שהיה לים קרביני מאייסר, ומויש רביני מאויג, זה עזרה שכשבורך עוזר לצדיקים, שימשיכו לפחד, שהם יהיו מלחד, ממילא לא יקחו את זה לעצמם. כי אם אין להם את הפחד הזה, אוטומטית אני לוקח את זה לעצמי. מה זה העזרה, קרים? אה? מה זה העזרה, קרים? רק מי שיש קרים. אין קרים, אתה מסודר. רק מי שיש קרים. ושמענו לשטח מים רב אלו לא יגיע, נגיע את הדרוש שם. אבל לשטח מים רב, יש הצפה, להיות גשם, אפשר את הרי המים וזה. יש צונאמי, שאני אשמוע, בזמן אנחנו שמנו שלטים בתל אביב, בזמן צונאמי, הכיוון איפה לבוא, להר הגוגס, השלום, זה ההר הכי גבוה. פה בגוש דן, פתאום כולם יבואו לבני רב, בעצם כל גוש דן זה כזה אני רוצה בפריר, תראה פתאום כל כיוון, זה אני לא רוצה לבוא לבני רב הוא לחוץ שהוא לא מוכר את הדירות, אפשר להגיד שיהיה בסדר מה ההבדל בין צונאמי לשיטפון? שיטפון זה בא, זה נוסע הלאה מסיידים את הבית, מנקים קצת, פנים קצת ריטים, וסיימים, זה בחזר. צונאמי, גאית הלוף, הוא שלט מדשטיבר, שלט מדמנט, שלט מדאוטו, שלט מדכבישים, לא, משכן זריך, שאני גם צפה. גאית מה בשפר, רק לשטף מים רב, אילו לא יגיע, שלא יצטרך להגיע לכזה צונאמי, רק זה יראו אותי שאתה נמצא. תתן לי, שמספיק לי. זה פה, זה מספיק. לא צריך יותר. איך אתה אומר פה, משהו פה, זה מספיק. מה זה בעין, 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 לא שומע? יגנוב לי את המוח אם אני כל מיני עכשיו. או שיתן לך שמחה, שיש לך את הריבונו שלם כל הזמן. אם זו שאלה אתה עושה, אתה צודק. מה, זה שקרה שלי. מה זה באתי הביתה ולא מוכן? אני ארוך לשולחן כבר. אמרתי שאני בא בשלוש, למה זה לא היה מוכן? אבל ברגע שאכל אוכל בי, כאילו אני לא יכול מתנה שכתבו. אני שמח כל פעם שרק פעמים שנמצאת בבית. זה נקרא שכדוש ברוך הוא נמצא, שאתה עושה לשאלה, זה דיפי איזה דבר, זה יפי דבר. מה זה צונאמי, מה זה שקפון בחיים שלנו? שתעזור.
יצר רע. אנחנו נמוך, אנחנו עוד מון אלס ונסנאי. רק כדי, בפרנסה, בכל דבר. מכיר אנשים שולחים לפרנסה כל יום. את הבסטה מלאמן, מסנדור הווייס תמיד היה אומר, שבחיידה שהוא למד, נכון, לא נכון, המנהל היה לו דבר שכל שנה אתה לא סגור אופנה מלאמן. אני שלדו ועלו וחגו נשת. חיידה גדול, יש מלאמן את גד, ואז יקפץ עם מלאמן, ממלאמן גצית את הגנץ, הוא לא יהיה זה המספר אחד מתוך. המנהל שלך לא עושה את זה? הוא בואי למנהל שלך. אבל יש כזה מנהל, כל שנה וחת עין עם הרוס. יצאים, הכל בסדר. זה עולה לו בזול, כי כולם עומדים ורעדים כל השנה. זה נקרא צונמי. אז יש לך את הפחד שהולך לזרוק אותך, ויש את שהוא זרק אותך. זרק אותך, זה נקרא צונמי. הולך לזרוק לך, זרק. זה עולה כל זמן הפחד הזה, אבל זה בשביל למנך אותך. אוקיי? הכבוד שהוא כותב אחד המכתבים. אבל היה לו אלה צורס. וואי, זה עושה שתי, אבל זה ישנה. כותב הכבוד שהוא אחד המכתבים, זה לא התחיל שם. אני בטוח שהקדוש ברוך הוא כבר שלח לך איתותים ולא שמעת אותם. שיגעת להם שיגעת. היית שומע את האיתותים בהתחלה, לא היית מגיע לשם. יאללה, לא מרד מפגיד את זה. ובמות כאן ישחי זה גם עבור לי. נהיה עוד פעילור. שם רגעים גם אחר, תלווין עלי עם הברית האמיתי, שכל צדיק וצדיק, איקר, תורכניקה ומוסוי, וכל מסוי, יצוינו ודי לסס נחסיח לבוידוי. מה זה נחסיח לבוידוי? להכיר שהוא עושה את הכל. בוא, ויש לי אטוי עד שלא נראה לו. אטוי משנראה לו. אז דווקא זו אטי בועל מה זה, ואטי בועל מה בו. זאת אומרת, לקשר את הנברו ללא נברו, את הועל מה זה, לא הועל מה בו. זה מה שזה נקרא נעשה רצוין. אומרתו, זה הצמצום. נעשה רצוין, אני מחזיר בחזרה לרבון שלהם, אז הגיע לתכל שכשבוך הברעת עולם. אבל אם אני לוקח את זה לעצמי, זה לא התכל שכשבוך הברעת עולם. העולם הזה נברא לבוידי, לאוסב יצאת והחוכסים, שעם זה יצאת לי, כדוס יספר, וברגע שאתה לא מופיע את זה, אתה לא חייב את סנת הקדוש ברוך הוא. זה אם ככה, אפילו אם הקדוש ברוך הוא מבטיח לכל הטרס, והשמיר המעבר, הוא נמצא בסכנה שישכח את המטרה, עיר משם מסידר. איתי אל תדבר על זה, ואין לך את הסיפור, פעם הלכת למישהו על חלקי, לקנות חלקי, ענפים בקסטרונצי, שווה לי גדול פרסטיק, או אמרות, תשמעה, זה מתמלא, ועוד כמה שנים לא יהיה לך. רצש מתמלא גדולה. השטעה, הרבה, אפילו זה יסימן. למה? הוא נמצא פה, נמצא פה לנצח. מבטיח לכל הטוב, וזה השמיע מאלה. אבל מסיולי, שאני גם אחת. לאחת שלו, הפוך, כל שיש לי יותר. וכה, צדיק אמס, שזה... מודי של הביינה ויאנק, אצלהם יש את הפחד, למה? שהם יגרם החטא, מפחדים שאיזה חטא מדברים, לא החטא של בת שבע, החטא שבחמני השם הנשאני, מה זה החטא? גסס ליבר, בהפתוך הזי בעצמו, ישרחק מאיתו יסבורך. ומילא ברגע שהוא מתרחק, קדוש ברוך הוא צריך לעזור, שלא יתרחק. איך הוא עוזר לו? כשהוא מתחיל לפחד שיעבד את ההפתוכת. איך הוא התחיל לפחד שיעבד את ההפתוכת? בלי נקטימן טען אייסר. זה עולה שלו בעצם פחד מאייסר. אבל הוא לא יכול להביא לו פחד השם. פחד השם יהיה לך אסטרישקן הלטון. אומרים שם את זישה, וכן, הפחד של הרמב״ם, וקבל את הפחד, וגם יהיה עם טנטי שהוא לא יוכל לצאת. זה הסביר לו, כל אחד יש את הפחד שיכול לעמוד שם. הפחד מהשם, ועוד את הקדוש ברוך הוא פחד, נשתו על זה המציאס. אנחנו נהיה בחזרה עין. איזה פחד יש לנו? שמחה, הבנק יצטר, מחה, המנהל, נגיד לי איזה מילה, פה יש משהו. זה כזה פחד, אני יכול עוד לעכל את זה, ולא לעמוד מהפחד הזה. אבל אני לא צריך להתקע בפחד הזה,
להביא את הפחד בחזרה לבוינשטיין. אז הקדוש ברוך הוא עוזר לך עם הפחד, אבל צריך לסעף את זה, צמצם אחת, צמצם אחת, צמצם לירה אחר, שזה לא הירה של הבוינשטיין כלפי חוץ, אבל בפנים יהיה זה הקדוש ברוך הוא שרוצה שתפחד ממנו. נסתעף אישה הירס התחתונס. למה קדוש ברוך מביא את הירס אלו? לסעור, הוא לא, והוא רוצה שאתה תגיע לירס של לשכוח את הקדוש ברוך, אל תתקע בפחד שתפסיד את הכסף, תפסיד את המלחמה, תפסיד את האישה. תשאר בזה, תמנף את הפחד שתפסיד את האישה, אבל לא רוצה שתפסיד את הפחד שתפסיד את האישה, כמו שרוצה שאתה תראה שאני נתתי לך, ושלא תשכח אותי שום רגע. ואתה צודק, אם אני חי רק את הפחד של הכלב, אז אני נכנס לעצבות, אבל נותן את הפחד הכלב שאני אחיה פחד השם, פחד השם נותן לי דוויקוס, נביא לי שמחה, כגום עלה לאימא. תתן לי, שאת הפחד שלך, אני לא יכול לתת לך שאת הפחד שלך, גם פחד שיש לי הבן שלנו, אנחנו שם לא יכולים ללמוד שלך. אחד אמר לנו שהוא אחד המכתבים, והוא לא אומר, בן שלי מרביץ לי. הבן שלי מרביץ, חלם כזה דבר. אוי ואבוי, אני יוציא את היד שלו ותן לך. זה רק צמצמחת, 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 שתתפוס, הוא נמצא, זה הכל מה שהוא רוצה, הוא לא מחפש להביץ פה. אבל אתה לא מבין שנמצא רק על ידי זה, וזה קראת מדדיים שפרח, איך אבא שלי אומר, בפער שזה כתוב. אני לוקח כל המחנה שפוגשתי. רש"י אומר שבאו, זוכר, רש"י אומר שבאו אלה שהביאו את המתונס לאייסר, מצאו אותו, אז התחיל להרביץ לו. יצא, לא יודע, לא יודע, אני נכד שלו, הוא מבין, ירביץ לו עוד יותר. זה בן שלי יצחק, אני ארביץ לו. אח שלי ינק, או, אח שלי ינק. ככה באו שלוש פעמים מרביץ לו. אחר כך ש... ינק פגש את... אייסר פגש את ינקר, אז אייסר אומר, מי לכו כל המחנה שפגשתי? שלגס? אז גאה את החצמיר, זה שלום, זה לא יפה. זה שמים צחיים בעיניך, אתה לא מבין משהו אחר. שכן? אני אספר איזה סיפור, שהיה איזה רבי שמסע מעגלה, והוא צריך להגיע לעיר. לפני העיר היה דרך ארוכה, אבל היה דרך קצרה, היה קצת מפחיד. זה מפחד, דרך ארוכה, עוד חצי שעה, אין לו אחר. אבל הגבול צריך לנסוע עוד נסיעה, אז הוא צפצף ונסע בדרך הקצרה, כמה הגעה ונותן לו שתי סטירות, ורדה גאי ספרונדות, ספרונדות. שם, נסע. כשהגיע אליו, הוא הרגיש מאוד טוב, מאוד רע מזה. מתוך בית חוכיל, מתוך דף שלום. מרגיש לו, מגילת ממה השפעה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא צריך לדבר איתך את השפה שאתה מבין, אבל הוא לא מחפש להביץ לך, לא מחפש לקחת ממך. אבל הדרך היחידי שאתה יכול, הסתעף אישה על היריס. מילא, מי יש את הפחד הכי גדול? הצדיק אמס יש את הפחד הכי גדול. למה? כי היות שהוא לומד את התואר שתית ונסעתי מתא ארצך. שתית ונסעתי גשמיכם ביתו. תתך על הברוכס שאדם הולך בדרך השם, הקדוש ברוך הוא ישמור עליו, ייתן לו הכל, אופסס, זה הגוטזה. אבל אין לו לשכוח את המטרה שאני עובד, כי יש לי כבר ביטוח. אז אני אומר, בטוח מי אתה יסבוך? יש פחד כזה צדיק, אלו, יותר, למה? כי אם השם והבטחוס, הקדוש ברוך מבטיח לו שזה איזה מפחד, שלא ירחיקי, שאני אשכח לגמרי, אותו דבר שקדוש ברוך יבטיח ממני, ירחיק אותי ממני. שכוח.